מה זה אומר לפגוע באוכלוסייה? אין חפים מפשע, זה בדיוק שאתה אומר אוכלוסייה, אין אוכלוסייה. יש 2.5 מיליון טרוריסטים, ולכן אין משמעות להקש בגג. עושים הקש בגג כדי שחף מפשע יצא. ברגע שבעזה אין חף מפשע, אז אין טעם להקש בגג, כי כולם טרוריסטים. אז מה זה אומר, להרוג את כולם? וזה תפיסה. עכשיו, מה זה אומר? יש משהו מוגדר בשעת מלחמה שנקרא שעת חסד. זה אומר, חשוב מאוד, 10 שעות הראשונות של המלחמה, מה אתה עושה? זוועות והכל עשו, היינו צריכים להוריד 50,000 עזתים. ואת זה אני לא אומר פה ב-14, גם אמרתי ב-11, וגם אמרתי ב-12, וגם אמרתי בכל במה אפשרית אמרתי, לא מכיוון שעכשיו פה 14 אני אומר את זה, בכל במה אמרתי. איך להרוג 50,000? מטיסים מטוסים, 4 גלים, משטחים. זה נקרא דגם איראני, רוסי, טורקי, כי אנחנו במזרח התיכון, לא מערביזציה. מחר בבוקר מתעוררים, עכשיו יש תמונות, מעשי זוועה שהם עשו, יש לנו הסברה ישראלית, מביאים את כל העיתונאות, מביאים את כל שרי חוץ ונופל בין הכיסאות, סגירת חשבון. אבל זה לא נעשה. אוקיי, עכשיו, זה לא נעשה בכמה סיבות. סיבה ראשונה, כי מדינת ישראל דוגלת במערביזציה. יש לי משפט שרץ ברשתות, פה זה לא מקום של סושי, פה מנגבים חומוס. בתפיסת עולם החילוני ליברל, שמבוסס על ערכים אחרים, לא מתאים למזרח התיכון. אז בכלל, בהערכת מצב אנחנו טועים. בהגדרת אויב אנחנו טועים. לא עשו את זה, כי בצעד הראשון אנחנו לא לוקחים בחשבון שחמאס הוא לא האויב, אלא כל עזה הוא האויב.